שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם על תזונה, נושא התזונה מאוד מורכב. יש אנשים שהוא אומר לך, אני לא צמא, מה אתה אומר? לא צמא, כל היום לא צמא. יש בן אדם אומר לך, אני מסוגל לאכול בשר נע, קרפצ'ו וסושי, ככה טעים לי. יש בן אדם, אומר, אני לא מסוגל להריח בשר, אתה רוצה שאני אוכל את זה נע, מה אתה נורמלי? זאת אומרת, יש כל מיני תופעות טבע, ואנחנו צריכים למצוא מכנים משותפים. מה עושים? לכן אני חושב שיש איזשהו אלגוריתם, איזו צורת חשיבה שעושה סדר בעניינים. קודם כל, בני האדם לא נועדו לעשות קקי, כי קקי לא נעים לנו, אוקיי? זה, אין לנו אצבעות לחפור באדמה, ציפורניים, חתולה חופרת באדמה, עושה קקי, מכסה את זה. הם בנויים לעשות קקי, היא מלקקת לעצמה את התחת, מנקה אותו. אוקיי, אנחנו לא בנויים לעשות דברים כאלו, זה דוחה אותנו, זה לא מתאים לנו. זה אפשרי לעשות קקי, אבל זה כמו שאפשרי לעשות נזלת, זה לא מתאים לנו, זה לא נוח, זה לא לעניין. אוקיי? לכן יש פירות שהם עסיסיים, הם רבועים בנוזלים, זה הפירות שמתאימים לבני אדם. עכשיו, יש בני אדם שהם אומרים לך, תשמע, אני אוהב בשר, תן לי לאכול בשר נע, אני על זה. בני אדם שמרגישים צורך לאכול בשר, יש דבר כזה שנקרא נפל. אוקיי? גם בני אדם יכולים להבין נפלים, גם חיות על ארבע מסוגלים להבין נפלים. מה זה נפל? כמו שעץ יכול להביא פירות, והוא יכול להביא גם עצים, עץ זה לא לאכילה, זה תולדה, זה ילד של העץ, כן? עץ ועוד עץ, זה הילד שלו. עצים לא נועדו לאכילה. ככה גם בני אדם וחיות יכולים להביא חיות, והם יכולים להביא פירות, פרי בטן, גוש בשר, נפל, שאין לו איברים, אין לו עיניים, אין לו אוזניים, אין לו ריאות, אין לו לבן, אין לו מוח, אוקיי? זה פרי בטן, זה גוש בשר שהוא מזון שאין בו רצח, אוקיי? ואז אנחנו על שתיים, הם על ארבע, אז אם פרה מביאה נפלים לאריה, בני אדם יכולים להביא נפלים למי שאוהב לאכול בשר נע, וזה טעים לו. יש אנשים שאומרים, תשמע, אני אוהב לאכול דם. דם טעים לי. תתווכח איתו, זה הטבע שלו. אנחנו לא צריכים להיגאל מזה כי יש פתרונות טבעיים. נפל כזה מלא בדם, הוא לא עשה את זה. בולע את הדם שהוא אוהב, נותן את הבשר הזה, המוצקים שלא יהיה לו קקי, נותן את זה לחתולה, נותן את זה לכלב. וכך הוא מרוויח פעמיים, הוא מקבל את שלו, ואוכל תירס, מקבל את החלבונים שלו, פולט את המוצקים, נותן אותם לחתולה, לכלב, וככה בעצם אנחנו עושים סדר בעניינים. אתה רוצה לאכול אבוקדו, סבבה. אתה לא עשת אבוקדו, פולט אותו, נותן לחתולה ללקק. אוקיי, אין לשיניים תוכנות. מלקק את זה, עשית את החסד, קל יותר לאכול את זה. אוקיי? אגוזים, בחל יכול אגוז, יש בו שמן, חומצות שומן חיוניות, מעולה, תילס, תפלוט, תן לאוגר או לסנאי, חיות שאוהבות אגוזים, אוקיי? ובעצם בדרך הזאת אנחנו גם אוכלים מכל סוגי הפירות, כל אחד והפירות שיעשה ניסוי על עצמו מה מתאים לו, באדם שהוא לא צמא, אל תשתה, אל תאכל פירות, למה? פירות רבועים בנוזלים לא מתאים לך, אתה לא צמא. תאכל פירות שמתאימים לך, תלך לפי הטבע שלך. אבוקדו מתאים לך, תאכל אבוקדו. יש באדם אומר, אני גם לא רעב, אז אל תאכל, תלעס אבוקדו, תן לך תולה. כל אחד, יש אישה שאומרת כבר כמה שנים היא לא אוכלת כלום. קשה להאמין, אבל לי יותר קל להאמין, כי יש כל מיני תופעות טבע, ויש כל מיני, אתם מבינים, לחשוב, יש פרי שאתה לא יכול לבלוע אותו, אוקיי, למשל, פסיפלורה. אתה יכול רק ללקק אותו. אז אני אומר, אוקיי, כנראה יש אנשים שהוא רק ללקק את זה קצת, לקבל מינרלים וזה, הוא לא צריך למלות את הבטן שלו בנוזלים או בזה, לא, הוא מספיק לו ללקק קצת את הפסיפלורה, ללקק קצת את ה, לא יודע, מהפירות שאתה רואה מהמבנה שלהם, מלפפון, מלקק אותו, זהו, מספיק לו, אוקיי? יכול להיות שיש גם אנשים כאלה שהם לא צריכים הרבה, הם מדברים איתך על פרנה, בן אדם שלא אוכל כמעט. כי יש הסברים לדברים האלו, זה הגיוני, אתם מבינים? אז התחום שעושה סדר בעניינים נקרא ספירות, אוקיי? תלמוד שש הספירות, שלמעשה יש שש מספרים שמתקיימים בעולם. ששת המספרים האלה מתקיימים בכל דבר אלוהי. אבל אנחנו כיום הרבה פעמים מקבלים תכונות שלא מתאימים לנו, מספרים שלא מתאימים לנו, כמה מינים שמעורבבים ביחד, ואז במקום לאכול רק פירות שמתאימים לבן אדם, למשל שיש סוגים, אז יש בן אדם אומר, רק פירות עסיסיים, זה מה שמתאים לי. בן אדם אומר, אני מתאים לי רק תירס וירקות למעשה, אוקיי? זרעים, חלקי צמח, אוקיי? יש לך חסה כנגד העלים, סלרי כנגד הגיבולים, תירס כנגד הזרעים, אגוזים כנגד הזרעים, אוקיי? אז יש כל מיני ירקות, שמהמבנה שלו אתה מבין שמדובר בירק ולא בעץ, כי יש לו שכבות, והשכבה החיצונית שלו היא כמו הקליפה שלו, הגוף של הפרי, הגוף זה מה שמכיל, אז אם יש לו קליפה, אתה יכול להחזיר אותה כדשן, וגם יש שם מוצקים שאתה יכול להחזיר אותם כדשן, ובעצם אתה לא שחט את הצמח, הוא חוזר דרך השורש להיות הוא בעצמו עוד פעם מחדש. אוקיי, זה לא כמו לאכול פטרוזיליה וכוסברה ובעצם להשחית צמחים. אוקיי, אין להם שכבות. אתה בעצם רואה פרה שאוכלת דשא, היא משחיתה אותו, מה קורה לה? היא מתה. אוקיי, אז הטבע מלמד אותנו כבר לא להשחית. והצנוי שלא משחיתים כלום ביערות הגשם, הם לא מתים. הטבע לא ממית אותם. זאת אומרת שאנחנו רואים שהטבע מלמד אותנו לא להשחית צמחים. צריך להיות לזה שכבות, לשכבה חיצונית. אפילו אם נראית כמו גבעול, אבל מלופפת, כמו שומר או כמו סלרי ושכבות אחד על השני, השכבה החיצונית מחזיר אותה כדשן. ליה גוף של הפרי, משאיר לצמח, למה שנראה כמו צמח, זה בין צמח לירק, אתה משאיר לו את הזכר באמצע, העלים, הגיבולים הקטנים, כדי שהוא ימשיך לגדול ולעכל את הדשן שהנחת מסביבו.
ואז הוא משתחזר, הוא בעצמו חוזר בנבנה שוב, חוזר בנבנה שוב, אתם מבינים? הוא לא מת. אז זהו, יש כאלה שהם בנויים לאכול ירקות, יש כאלה שבנויים לאכול פירות עסיסיים, יש כאלה שהם בנויים לאכול פירות שהם לא עסיסיים, יש כאלה שהם בנויים רק ללקק, הם לא צריכים, הם לא רעבים ולא צמאים. זאת אומרת שאנחנו צריכים למצוא תיאוריה שתסביר את הכל, וכיום יש מצב שבני אדם מקבלים תכונות גם של זה וגם של זה. בן אדם אוכל רק אבטיח כי הוא צמא, אבל פתאום הוא מרגיש, תשמע, חסר לי חלבון, השרירים שלי מתפרקים. טוב, נאכל גם תירס. יש בן אדם אומר, תשמע, אני אוכל תירס, אני אוכל מלון, אבל אני מרגיש, בא לי בשר. אתה תאכל בשר נק, אך אדם? כן, כן, זה טעים לי. זאת אומרת, מעורבבים פה תכונות שלא שייכים אחד בשני. אנחנו מעורבבים. אנחנו לא מסודרים לסוגים, למשפחות, מבינים, איש ואישה שלא דומים אחד לשני, מתחברים ביחד, יוצא להם משהו מעורבב, כל מיני בלגן עשו פה. אתם מבינים מה קורה? אין פה סדר. אז מה שעושה סדר בעניינים זה להבין תיאוריה שמרכיבה, וזה התיאוריה של הכל, היא קשורה בספירות, להבין שיש מספרים שאנחנו צריכים לקיים אותם. אוקיי? ולפי המספרים האלו אנחנו יכולים להבין דברים מדהימים. ולמעשה אנחנו רואים שכל הטבע האלוהי בנוי על המספרים האלו, אוקיי? אז כשאנחנו נתחיל לקיים את המספרים האלה גם בנו, ונתחיל לחפש היגיון, כשאני רואה שעולם הדומם משפיע על עולם הצומח, ועולם הצומח משפיע על עולם החי, אני לא אנסה לעקוף. אני לא אנסה לקחת אבן וללקק אותה. סלע עם עליה. מלוח, טעים. לא, אני אשים אותו כדשן לעץ. לימון, אני אשפריץ מעליו, ימיס אותו, יבוא גשם, יחלחל את המינרלים האלה, יהיה לי פרי שבתוכו יש מינרל מלוח וזה לי טעים. לא מלוח מדי. אתם מבינים? זאת אומרת שאנחנו צריכים למצוא סדר בעולם. אם אנחנו צריכים לקבל את ההשפעה שלנו מהצומח ולא מהדומם, אז זה אומר משהו. אם אנחנו אמורים לקבל בשר מבני אדם שמביאים נפלים, לא כולנו, מי שאוהב בשר דם וכל הדברים האלו ככה נע, זה טעים לו, אז זה כבר תיאוריה אחרת לגמרי. אם אתה אוכל פירות של בני אדם ופירות של עצים, אוקיי, צמחים, אז אולי אתה צריך לאכול גם פירות של האדמה. לאכול פירות של האדמה, כן. לקחת מלח סלע עם עליה, ללקק אותו. מה אתה אומר? למה שתאכל רק פירות ורק ובשר? יש עוד רמות חיים, אם אתה כבר עושה, תעשה מכנה משותף בהכל. אם כל דבר מפיק פירות וכל דבר מפיק פירות, כל רמות החיים מפיקים פירות, אז אם יש מישהו שאמור לאכול פירות של כמה, אז שאוכל כבר את הכל, ואם הוא לא יכול לאכול את כל הפירות, אז כנראה שזה לא נכון לאכול פירות נוספים. צריך להרכיב פה תיאוריה מושלמת בעניין הזה. אוקיי? אם בן אדם או חיה נועד לאכול בשר, נראה אותה אוכלת רק בשר. ואם הטבע שלה מעורבב מכמה טבעים ביחד, תדעו שזה לא תקין. היא תתמודד עם זה, תאכל תירס, תאכל בשר, תאכל כל מה שמחזיק אותה מהפירות, באופן שלא יהיה לה קקי ולא יהיה לה, אתם מבינים, שיהיה היגיון פה. אבל שתדעו שזה לא תקין, כמו מרבה רגליים, הוא לא מקיים את הספירה האלוהית. תסתכלו על מבנה הגוף שלי או של חתולה, כן? שתי רגליים, שתי ידיים, ראש וגוף שמחבר בין כל האיברים. כמה הגעתם פה עד עכשיו? 2, 2 ו-2. כמה זה? 6. יש פה ספירה של 6. אוקיי? אז זה אלוהי. אוקיי? אני ראיתי הרבה פעמים חרקים, אני מסתכל על מקום, לא היה שם חרק, ופתאום נהיה שם חרק. ראיתי את זה כמה פעמים על נמלים ועל זה, ואני מבין שיש משהו שמסוגל לברוא דברים, אוקיי? שהם לא אלוהים, מי אחראי לזה? יש אלוהים וסטנים. יש פה שתי כוחות, אנחנו צריכים להפסיק ליצור רע. אם הצליחו לגרום לשריפה ולחשמל ולסמארטפונים ולבינה מלאכותית, כל מיני חידושים שלא היו לפני כן בעולם, זה בריאות לחלוטין. יש אנשים שמסוגלים לברוא, נקראים אלים. יש אלים בעולם. אז במקום לברוא דברים מושחתים ומעוותים, אנחנו צריכים שהם יבראו דברים מתוקנים ומסודרים, שיהיה סדר עולם. בוא נעזור להם, אוקיי? אז חברים, זה פחות או יותר מה שיש לי להגיד לכם בעניין. זה נקרא קבלה חושית. אז אם אתם אוהבים לשלב בין מדע לבין תיאוריית חיים, לבין אלוהים, לבין הבורא, לבין דרך חיים, השקפת עולם שעושה סדר ולתקן את העולם, לשפר אותו, תמשיכו לעקוב ותלחצו על הפעמון, גם ביוטיוב וגם בטיקטוק יש פעמון, תלחצו עליו ותבחרו הכל. עד כאן, לא נתראה בפעם הבאה. יאללה, ביי.